הסיכוי הוא בפשוט, בקטן. אז לאצ'י, אפשר לעשות לאצ'י כל החיים, כן? וזה מספיק, לא צריך שום דבר מעבר, כן? זאת העבודה וזאת המהות, זאת המהות של התרגול, כן? אז בעצם כל המהלך הזה של שמונת המשפטים לוקח אותנו בתוך המסע הזה של הלאצ'י. קודקוד לשמיים, כפות רגליים אל האדמה, אנחנו מתרחבים אל היקום. ואז הגוף נרגע פנימה והתודעה מתרחבת לתוך המרחב הזה. אנחנו מוסיפים את הכבוד, את ההוקרה, יש לנו שקט בפנים. הלב צלול, המופע ענב, אף לא מחשבה אחת, יש לנו שקט בראש. דממה, שלווה, שקט, כן? ואז, מתוך השקט הזה, אנחנו ממשיכים ונפתחים, כן? התודעה מקרינה אל היקום הגדול. התודעה מתמזגת עם היקום הגדול. אנחנו מתאחדים איתו עם היקום הגדול, ואז אנחנו שווים ומחזירים את כל זה פנימה. התודעה והכוונה מאירות את הגוף כולו. ובסופו של יום, הגוף בהרמוניה עם הצ'י. בהרמוניה עם הצ'י. זו השאיפה הכי גדולה של הסינים לכל אורך שנות ההיסטוריה. הקונפוציוניסטים, הבודהיסטים, הדאואיסטים, אלה שלושת הפלגים הפילוסופיים המרכזיים בסין, כל אחד בדרכו רוצה להגיע אל ההרמוניה. ומה זה הרמוניה? הרמוניה זה תנועה חלקה. תנועה שאין בה עצירות. ובמה זה תלוי? היכולת שלנו לנוע בחופשיות ובלי עצירות, זה תלוי ביכולת שלנו להרפות את הלב ולהיפתח למה שעולה בפנינו בחיים שלנו. והחיים שלנו כל הזמן מזמנים לנו אתגרים. הם לא נגמרים אף פעם. תמיד יש עניינים. בגוף, ברגש, במערכות יחסים. מה שאנחנו לומדים בג'נג צ'יקונג זה לשנות את התגובה. ומה זה אומר לשנות את התגובה? זה במקום להתכווץ, הטייס האוטומטי, הרגלים, עוד פעם כל אחד הקיבוץ שלו, יש לו את האופי שלו, אנחנו לומדים לפעום. לפעום ולנוע עם הדברים. להיפתח אל הפעימה הזאת. להמשיך את התנועה קדימה. ואז קוראים דברים. זה המקום שדוקטור פאנג אמר שמתחילים בו הניסים. בגלל זה הוא קרא לג'נג צ'יקונג המדע של הניסים, כן? לכן הוא קרא לו ככה. כיוון שבמקום שבו אני מרפא ואני מתחברת אל הפעימה הזאת, אל מה שקורה, אל מה שקורה, כן? אל מה שעולה, זה המקום שבו יש אפשרויות לדברים חדשים. איזה דברים חדשים? אני לא יודעת. אני לא יכולה להגיד מה הם הדברים החדשים שיהיו, כי זו כבר אחיזה, כן? מה שאני עושה, אני נפתחת לכל מה שבא, ומקבלת אותו בברכה ובתנועה, בשמחה.